תדע לך, אתה באת לעולם להיטיב. באת לעולם לגמול חסד. והחסד האמיתי מתחיל קודם כל בסתר. לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר ובגלוי. להיות בעל חסד בחוץ ולעשות גמ"ח ולחלק לכולם טיטולים ואוכל ושתייה והכל, זה מצוין! אבל תגיד לי דבר ראשון, מה קורה איתך בבית? מה קורה שנכנסת למיטה בחורף ושמת את עצמך, עטפת את עצמך כמו תכריכים? גמרנו, רק לקרוא עליך יושב בסתר. ובדיוק האישה נזכרת להגיד לך, וואי, מה, נכנסת כבר למיטה? למה, לא, מה את רוצה? רציתי כוס מים. ואז מתחיל הניסיון. הבעל הטוב ביותר אומר לה מחר בבוקר, הבעל היותר גרוע מתחיל להגיד דברים אחרים, תמיד כשנכנסת <ג verme> למיטת נזכרת. ויש לך מבחן, אם זה היה חבר שלך, אם זה היה אדם שעכשיו מצלם אותך, צדיק גדול, אבל אלוקים רואה אותך. ואלוקים ברא לך את הניסיון של החסד קודם כל בתוך הבית בינך לבינה. עם הילדים שלך. תראו ילד עכשיו יעבור, יבקש ממישהו, יש לך שקל לשלוק? הוא יוציא, הוא ייתן לכל הילדים של השכונה. קח מותק, תקרא פרק תהילים, תיקח. כשהילד שלך מבקש, אתה נותן לו את זה באותו חיוך, אתה נותן לו את זה באותה התלהבות. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם למטרה אחת, לגמול חסד עם השני ולהיטיב עם השני, וקודם כל זה מתחיל בבית. זה עיקר מידת החסד האמיתית שהאדם נמדד בה. אני לא רוצה לומר לשון בוטה. אבל אני אומר את לשונות של רבי חיים ויטל, ואם האדם עושה חסד עם כל הבוראים שבעולם, ולא עושה חסד עם אשתו וביתו, לא יזכרו לו בשמיים מאומה מכל החסדים שעשה. אדם יכול לנהל גמחים, יכול לעשות טובות עם כל העולם, השם ייתן אריכות ימים לכל עם ישראל ולנו, יעלה ביום הדין הגדול והנורא. פתאום אין חסדים. מה, אני נתתי אוכל פה, נתתי שתייה פה, הבאתי, קניתי. כן, אמת. בבית שלך לא עשית. בבית שלך לא נתת.